נניח שמציעים לכם מוצרים בחינם ואפילו מוכנים לשלם כדי שתכתבו פוסט על יוגורט גמלים חדש או תעלו תמונה עם טיטולים אקסקלוסיביים לבעלי חיים. לא תיקחו. ברוכים הבאים לתחום העיסוק החדש שהופך למקום עבודתם של עשרות אלפי אנשים. אושיות ורשת. מה זה אומר בעצם להיות אושיית רשת? ובכן, מתברר שאנשים שאתם לא מכירים בכלל מרוויחים לא מעט כסף מזה שאנשים אחרים מכירים אותם. אמנם יש ביניהם כאלה מוכרים במידה, כמו נועה כהן, מור סילבר או לי בנין, ויש כאלה שאם עברתם את גיל 20 אין שום סיכוי שאתם מכירים. למשך כמה ימים הפכתי בעצמי לכזה. אושיה. קיבלתי ארוחה במסעדה, הוזמנתי להשקה יוקרתית במיוחד של סרט, עברתי טיפול פנים, קיבלתי סוברו חדשה לנסיעת מבחן ואפילו סוף שבוע מפנק בים המלח. בתמורה, נדרשתי להפוך לפרסומת מהלכת לכל אחד מהמוצרים שקיבלתי. כמה זה באמת שווה? נניח שקוראים לי בר רפאלי, סביר להניח שתצטרכו לשלם סכום בשש ספרות, והיא, בתמורה, תעלה תמונה או שתיים או שלוש לאינסטגרם שלה. אם אני כוכב רשת ממוצע שילדים אוהבים, תכינו 5,000 עד 15,000 שקל לכל פוסט או אייטם. אבל אם תרצו 500 צעירים וצעירות שיש להם ביחד לא מעט עוקבים ברשתות החברתיות, אבל לא יותר, לפעמים כל מה שתצטרכו לעשות זה פשוט לשלוח לכולם מוצר ששווה שקלים בודדים. הם כבר יעשו את העבודה.